פה יש את. אתה רואה פה את? לא. אוקיי, יש את, אין את, נכון? עכשיו, אתה יודע להבדיל בין יש את לאין את? אתה יודע, מסוגל לדעת איפה יש, איפה אין? כן, יש לי איזה, בחוויה זה שונה. אוקיי, אתה חושב שפה יש את, פה אין את, נכון? באמת? כן. יפה. עכשיו, איך אתה יודע שפה יש את, ופה אין את? אולי גם פה יש את, איך אתה יודע שאין? יכול להיות, את שקופה. אז למה אתה אומר שאין? למה אתה חושב שאין? כי אתה לא רואה אותה, נכון? אני לא, כן. כי אתה לא רואה אותה, נכון? יפה. זאת אומרת, שמי אמר לי שפה יש ופה אין? העיניים. העיניים אמרו לי, פה יש, פה אין. זה נכון? עד כאן? יפה. האם יכול להיות שהעיניים טועות? יכול להיות שהעיניים אמרות לי, פה יש, פה אין, וזה בכלל הפוך אולי, אולי פה יש ופה אין, נכון? זה גם הגיוני יותר. לך כרגע. אולי בשניהם יש. אולי בשניהם אין. תסתכלו, יש לנו ארבע אפשרויות. יש ואין, זה אפשרות אחת. עכשיו, מה אתה חושב? שפה יש, פה אין, נכון? איזה עוד אפשרויות יש? אפשרות נוספת שזה הפוך, שפה יש ופה אין. אפשרות נוספת שבשניהם אין. אפשרות נוספת ששניהם יש. נכון, יפה. עכשיו, המוח שלך אומר לך, פה יש, פה אין, וכשהוא אומר פה יש, פה אין, הוא בעצם שולל את האפשרות של פה יש ופה אין, או שניהם יש או שניהם אין. עד כאן, נכון? כן. יפה. עכשיו, אם נגיד נלך למשוגע בבית משוגעים, נתפוס משוגע בבית משוגעים, נשאל את המשוגע, תגיד לי, מישהו משוגע? נגיד לו, תגיד לי, אתה רואה פה את? יכול להיות שיגיד לו. נגיד, אז מה יש פה? יגיד פה, אין פה את. הוא יגיד, אין, הוא יגיד אין. עכשיו, יכול להיות משוגע שיגיד שבשניהם יש, יכול להיות משוגע שיגיד בשניהם אין, יכול להיות משוגע שיגיד, פה יש ופה אין, נכון? והחכם יגיד פה יש ופה אין, נכון? מה שרואים יפה. אבל מה כולם מסכימים? שימו לב, גם מי שאומר יש ואין, גם מי שאומר יש ואין, גם מי שאומר שניהם יש, גם מי שאומר שניהם אין, מה כולם מסכימים? שיש הבדל. שיש דבר אחד שאף אחד בעולם לא יכול להגיד, שגם משוגע בבית משוגעים, שיסממו אותו, את הסמי הזיה הכי קשים. הכי קשים, וסמי הזיה ופטריות הזיה, הכי קשה. והוא יהיה הכי מטורף. אחי, זה, יש דבר אחד שאפילו משוגע הכי גדול בעולם לא יכול לחשוב אותו. מה הוא לא יכול לחשוב? שיגיד שזה או שיש או שאין. שמה הוא לא יכול לחשוב? שהוא לא יכול לחשוב. למה? הוא יכול להגיד שאין פה כלום. גם משוגע הכי גדול בעולם לא יכול להגיד שבו זמנית, באותו יד, גם יש וגם אין. עכשיו, תיאורטית, אפשר להגיד שיש ואין בו זמנית. לדוגמה, אפשר להגיד, יש לך עד שקוף, זה נקרא יש ואין, נניח. אבל זה לא בדיוק אותו דבר. זה לא בדיוק יש ואין. מה זאת אומרת? זאת אומרת, שבאותו מקום, באותו זמן, לא יכול להיות דבר ויפוכו. עכשיו, אני עוצר שנייה. עכשיו, אתה תשים לב, שעכשיו התחלתי להוסיף מושגים חדשים. הלכת לאחדות ההפכים. חכה רגע, אחדות ההפכים, אני מנסה להגיד משהו, שרק עכשיו בשיחה אני מתחיל להוסיף מושגים חדשים. עד עכשיו, כל מה שהסברתי על יש ואין, זה היה במושגים של יש ואין. לא הוספתי סיפורים ותיאוריות ועולמות, רק בסיס, מילים בסיסיות. אז בואו נמשיך למילים בסיסיות לצורך העניין. עכשיו, מה זה נקרא אין הבדל בין יש לאין? זה אומר, אז קודם כל בשכל שלנו, הוא קודם כל מסביר על פי השכל, על פי היגיון, להגיד אין הבדל בין יש לאין פירושו, שבעצם אתה לא יכול להגיד פה יש, פה אין, אלא אין הבדל ביניהם. מה זאת אומרת אין הבדל ביניהם? זאת אומרת שכמו שאתה מבין שפה יש, כמו שאתה מבין שזה אין, זה בעצם אותו דבר. זה אותו דבר. עכשיו, מה זה אומר אותו דבר? אז בשכל שלך, כשאני אומר לך, תקשיב, יש ואין זה אותו דבר, אז בדרך כלל, כמי ששומע את זה, אומר, טוב, הוא כנראה מתכוון להגיד ששניהם זה כלום. או שאפילו כלום זה משהו. או כל מיני קשקושים כאלה, כן? אבל אני לא מתכוון לזה. או שניהם בשורש כלום. או כל קשקוש אחר, אבל אני לא מתכוון לזה, שאני אומר אין הבדל בין יש אין, אני מתכוון, לא, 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 יש אין, נכון שבצורה, פה יש פה אין, אין, זה אותו דבר, בדיוק אותו דבר, בדיוק אותו דבר, זה אפילו לא שניים שנים. אבל... אתה רואה פה את? אני רואה אשליה, אתה רואה פה את? פה אשליה וכל לא רואה אשליה. אתה רואה פה יד? רואה. אתה רואה עוד יד? כן. יפה. יד זה יד, שניהם זה יד, נכון? כן. אבל זה אותו יד? זה לא. לא, אבל עדיין זה יד, נכון? שתיים זה יד, אז מבית מסוים שתיים זה יד, ובית אחר זה לא אותו יד, זה ידיים שונות, נכון? אם אני אגיד לך שהיד הזאת דומה ליד הזאת, זה אמת, גם. אם אני אגיד לך שהיא אחרת, זה גם אמת, נכון?
אבל אם אני אגיד לך, עכשיו שים לב, אם אני אומר לך ששתי הידיים האלה דומות אחת לשנייה, זה אמת, נכון? כן. אבל, ואתה תבין גם כן מה זה אומר. אבל אם אני אגיד לך ששתי הידיים האלה דומות אחת לשנייה, אתה תבין מה זה אומר? לא. למה לא? אני לא רואה פה יד. איפה? הנה יד. לא, אני לא רואה לידה. לא, אני מדבר על זה, על אלה, על אלה, על היד הזה. אתה רואה את הידיים האלה? כן, אוקיי. הידיים האלה דומות אחת לשנייה, אתה רואה אותם? כן, אתה מבין מה זה אומר לך? לא מבין מה אתה רוצה, כן. מה זה הידיים האלה? איזה אלה? מי אלה? זה יד אחת. בדיוק, זה אחת. עכשיו, מה אני מנסה להגיד? שכשזה אחד, אתה אפילו לא מבין מה אמרו. אז אני אומר שתחשוב שאתה במצב שכשהמוח שלך רואה משהו שיש, המוח שלך רואה משהו שאין, הוא רואה את אותו דבר. כלומר, אם אני מסתכל על התמונה, מה אני אמור לראות? אתה לא אמור לראות, אתה אומר... משהו אחר בזמן? אתה אומר, אתה אומר, עכשיו אני אראה את התמונה, אז מה אני אמור לראות? אני אמור לראות שיש תמונה או אני אמור לראות שאין תמונה? איך אני אדע אם אני חווה שאין הבדל? אתה אומר, אני נכנס לחדר, אני אמור לראות את הפיל או לא אמור לראות אותו? בדיוק. אתה אמור לא לראות אם יש או אין פיל בכלל. בעצם זה שאמרת את המילה פיל, אתה כבר נפלת. נכון, אבל אני אומר כזה דבר. אתה אמור בכלל לא לראות, כאילו אתה חושב, יש פיל או אין פיל? יש לי מקום להיכנס לחדר או אין לי מקום להיכנס לחדר? יש בדרך קיר או אין בדרך קיר? אז אני, עכשיו, מי שלא מבטיל בין יש לאין, זה לא מצב שהוא אומר אין הבדל בין יש לאין ולכן אני עובר דרך קיר. וזה גם לא מצב שהוא אומר אין הבדל בין יש לאין ולכן אני גם לא יכול לעבור דרך הדלת. לא, לא, זה לא זה ולא זה. אין הבדל בין יש לאין, זה אפילו לא מבדיל, הוא לא יודע מה זה יש ומה זה אין. אבל זה לא אומר שהוא טיפש. זה אומר שהוא, זה אומר שאין אפשרות להיות יותר טיפש ממנו. לא, מה שאתה אומר... מה אתה אמרתי? מה זה הוא לא מבדיל? הוא בא, הנה יושב פה, אפשר לקחת הוגיה מהצלחת? לא נכון, לא נכון. מי שלא מבדיל בין יש לאין, לא לוקח הוגיה ולא כלום. הוא לא יודע מה זה הוגיה, הוא לא יודע מה זה יש הוגיה, והוא לא יודע מה זה אין הוגיה. הכוונה היא להבין את זה רק בהבנה? לדוגמה, לדוגמה. עכשיו נגיד, ישאלו אותך, איזה צבע הקיר? תגיד לבן. ישאלו את העיוור, וישאלו אותך מה ההבדל בין לבן לכחול, אתה תסביר, אסביר, זה. אבל אם אני אגיד לך, איך עיוור מבדיל בין לבן לצהוב? איך הוא יכול להבדיל בין עיוור? הוא לא יודע מה זה, זה לא שהוא לא מבדיל, הוא לא יודע מה זה בכלל. נכון? העיוור לא מבדיל בין לבן לצהוב, או שאין לו לבן לצהוב. העיוור אומר לך, אתה יודע, מבחינתי, תביא את הצהוב הלבן, זה אותו דבר מבחינתי, זה מה שהוא אומר לך. או שהוא... מה זה לבן, מה זה צהוב, מה זה לבן, מה זה כאילו, זה לא אומר כלום, זה מילים שלא אומרות שום דבר, נכון? כן. יפה, עכשיו אתה לצלך בן אדם שכשהוא אומר יש או אין, זה לא אומר לו שום דבר, המילה יש, המילה אין לא אומרת לו כלום. כשהוא אומר יש משהו או אין משהו, המילה יש ואין לו, אין לו משמעות בעיניו. עכשיו, מה האמת? שאם אין לך משמעות למילה יש ואין, אין לך משמעות לשום מילה נוספת. כי אם לדוגמה נגיד, אתה אומר, אני חושב ש... מה זה אני חושב, ולא לא חושב, אבל אם אין הבדל בין יש לאין, אז גם אין דבר כזה יש מחשבה, אין דבר כזה אין מחשבה. תחשוב ששני המושגי היסוד הכי בסיסיים זה יש ואין. שנייה, בוא נמשיך. עכשיו, לא להבדיל בין יש לאין, על פי השכל הפשוט, פירושו, שהמושגי היסוד הבסיסיים ביותר שאומרים יש ואין, אתה לא יודע מה הם אומרים. אין לך מושג. אין לזה שום משמעות עבורך. במטאפורה, נגיד שאני אגיד לכיסא, כיסא, מה אתה חושב, יש פה או אין פה פיל? הוא לא יודע מה זה יש פיל, הוא לא יודע מה זה אין פיל. אז מה הכיסא חושב, שיש או שאין פיל? הוא לא חושב, לא על יש פיל, לא על אין פיל. הבנת מה זה אין הבדל בין יש לאין? יפה. עכשיו, זה נקרא אין הבדל בין יש לאין של האחדות השקרית. זה נקרא אין הבדל, מה שהסברתי עד עכשיו, זה אין הבדל בין יש לאין מצד השכל. זאת אומרת, השכל שלנו, שמבדיל בין יש להם, כשאומרים לו, תסביר לי מה זה אין הבדל בין יש להם, אז הוא אומר, תקשיב, כל דבר אתה יודע להבדיל זה יש, זה אין. אם אתה, ואם אתה לא יודע להבדיל בין שום דבר לשום דבר, זה נקרא אין הבדל בין יש להם. אוקיי? עכשיו בוא נחדד פה עוד דבר, בוא נחדד פה עוד דבר. כאילו זה לא מה שאני מתכוון, אין הבדל בין יש להם, אני רק מסביר, הם הולכים מדורג. עכשיו... אבל זה רק בהבנה, סליחה, זה לא בחוויה. כי בחוויה אתה לא יכול לחיות בעולם. לא, בחוויה, בהבנה ובחוויה. איך אתה יכול... אוקיי. שנייה, קודם כל, כל מה שאני... אבל יש שני סוגים של אין הבדל של... רגע, אנחנו דיברנו בטעם על הראשון. עוד לא הבנו לשני, אנחנו בראשון. לא, ברגע שאתה אומר ראשון יש עוד אחד, כאילו. יש גם עוד אחד, אולי שנה עוד שלוש. אוקיי. עכשיו שנייה. קודם כל ככה, כל מה שאני מדבר על הבנה, אני מדבר גם על חוויה. אם זה הבנה בלי חוויה, חוויה בלי הבנה, אין לזה משמעות. אם זה הבנה חלקית, אין לזה משמעות. אם זה חוויה חלקית, אין לזה משמעות. שאני אומר אין הבדל, פירושו 100% לא מבדיל.
חוויה 100% לא חווה כלום. לא מבדיל, לא מבדיל, לא יודע, לא זוכר, לא כלום. אין, לא מבדיל. לא חי, לא מתפקד, לא... הכיסא חי, מתפקד, מביא ילדים, לא כלום, נכון? למה הוא לא מבדיל? איך הוא ידביא? הוא לא מבדיל, נכון? אפשר לחיות בעולם. ואתה מדבר על הראשון כרגע. ואי אפשר לחיות בעולם בלי להבדיל, נכון? אי אפשר, אתה צריך להחליט, אתה צריך לבחור. אתה רוצה לחיות בעולם, רוצה לחיות במקום אחר. מה בא לך? רוצה את אלוהים או להישאר פה? מה אתה מעדיף? אין שניים, אתה צריך לבחור. לא. אני מבין את הנקודה, אבל בוא נגיד, אוקיי, אני רוצה להיות אלוהים. אבל אני עכשיו יוצא עם כל... אתה רוצה להיות גם אלוהים או רק אלוהים? גם אלוהים. זה מפה מתחילה הבעיה. אם אתה רוצה רק אלוהים, אתה אומר, יאללה, ותר על הכל, בוא נלך עם אלוהים וזהו. לא, אני רוצה את אלוהים, אבל עדיין אני רוצה להישאר פה. אז איך אפשר להיות גם בלא להבדיל וגם להבדיל באופן? אי אפשר. זה דבר מהיפוכו, אתה צריך לבחור זה או זה. זה או זה? איך לבחור? אתה לא מבדיל. אני מבדיל, ברור, אני מדבר איתך. אוקיי, בסדר. לא רשם לדבר איתך? בסדר, אז אתה כן מבדיל, אתה מבין שאני פה ולא, כלומר, יש הבדל בין... אני מבדיל, כן, אני מבדיל, אני בסדר, אני אבל לא אמרתי שאני רוצה להיות אלוהים. אוקיי, בסדר, לא. אם אתה רוצה להיות אלוהים, אתה לא יכול להבדיל. עכשיו בוא נתקדם, תקשיבו, בשכל הרגיל שלנו, השכל אומר ככה, יש הבדל בין יש להן, או שיש או שאין, ולכן, או שאתה מבדיל בין דברים, או שאתה לא מבדיל בין דברים. יש הבדל, או אין הבדל, אנחנו, יש הבדל, ויש מצב של אין הבדל. עכשיו, מישהו שהוא לא מבדיל בין יש להן, לצורך העניין הוא לא יודע כלום. כשאני אומר לא יודע כלום, פירושו לא יודע כלום, לא רוצה כלום, לא זוכר כלום, לא מרגיש כלום, לא חושב כלום, לא זוכר, כלום. אין כלום. אתה מגדיר עכשיו את השכל הזקן בגדול? מי זה שכל זקן? מה שדיברנו מכל... אני לא יודע. למה אני מעדיף להגיד שלא? כי לא יודע. בוא לא נתעסק בזה עכשיו. בוא נתמקד בנספר... אבל גם בזה אפשר... לא, אבל אני רוצה לדבר. נכון? לא יודע עכשיו. לא יודע, לא זוכר מה מבין. להבדיל ולא להבדיל. אפשר גם, לא, אתה יכול להיכנס לעצמך פנימה, ולא להבדיל. רוב האנשים בעולם, חלק מבדילים, חלק לא מבדילים. לדוגמה, אם יהיה לך 100 שקל בכיס או לא, אתה תבדיל. אבל אם יהיה לך בכיס בגרגיר רווק, אתה לא תבדיל. תגיד, אין הבדל בין יש להן גרגיר רווק, כי יש הבדל בין יש להן 100 שקל, נכון? אומרת, יש דברים בחיים שאתה מבדיל בין יש להן, יש דברים בחיים שאתה לא מבדיל בין יש להן, אבל אם מישהו לא יבדיל בכלל בין יש להן, לא רק שאין לו הבדל אם יש לו גרגיר רווק או לא, גם אין לו הבדל אם יש לו ראש או לא. אז זה אין משחק. אין הבדל, אין משחק, אין כלום. הלאה, עכשיו, כל מה שאני מסביר, זה מצד השכל. עכשיו, יש אנשים שהם גילו שאין הבדל. עכשיו, אני מחדד עוד פעם, כל מה שאני מסברתי את עכשיו, זה לא מה שאני מתכוון לאין הבדל בין יש להן. אני מתכוון למשהו אחר, תכף נסביר אותו. עכשיו בוא נסביר עוד דבר. בן אדם שאומר, אני מבין שאין הבדל בין יש להן. למה זה, ברור שאני לא מדבר על זה, כי כשבן אדם אומר, אני מבין ש, הוא כבר מבדיל בין יש להן. לא אכפת לי מה אתה מבין. אתה מבין את זה? אז אתה אומר, אתה כבר מבדיל בין יש להן. למה? כי כשאתה אומר, אני מבין משהו, תקשיבו טוב, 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 טוב. כשבן אדם אומר אני מבין משהו, המשהו שהוא מבין, המשמעות שלו נגזרת מההפך שלו. אם לא היה הפך, לא היה משמעות למה שאתה אומר. כשמישהו אומר איזה משהו, אתה אומר לו, באמת יכול להיות ההפך? אומר לך, לא יכול להיות ההפך. אתה אומר, אז אם לא יכול להיות ההפך, אז למה אמרת את זה? אם לא יכול להיות ההפך, אז מה, סתם אמרת? למה אתה לא אומר לי, יש עולם? ברור שיש עולם. אז למה אתה אומר לי את זה? זה גם ברור, למה צריך להגיד לי את זה? בן אדם אומר משהו רק כשיש לו הפך. אם אתה אומר, הבנתי שאין הבדל, זה בעצם במוח שלך, אתה אומר לעצמך, והבנתי שזה לא אין, וזה לא יש הבדל. ולא משנה מה יגידו וכו' וכו' וכו', בשורה התחתונה, אם בן אדם אומר, הבנתי שאין הבדל, או הרגשתי שאין הבדל, או חוויתי שאין הבדל, או אני זוכר שאין הבדל, או כל סיפור אחר, עצם יש אומר, הבנתי שזכרתי שהייתי מודע לשה, חוויתי שאין מה שזה לא יהיה, זה אומר שבאותו רגע הוא מודע להפך. להגיד אין הבדל פירושו ולא יש הבדל, נכון? ולכן המילה אתה בהבדל. אז למה להגיד אין הבדל פירושו אני מבדיל בין יש הבדל לאין הבדל. אז להגיד הבן אדם, רגע, אז אם באמת אני מבדיל בין יש הבדל לאין הבדל, אז למה אני חושב שאין? תשובה, כי באופן יחסי אתה מאוד מתמקד באין, אבל מצד האמת גם ההתמקדות באין מבוססת על ההבדל בין האין ליש. גם להגיד אין הבדל זה נשען על ההבדל בין יש לאין. הבנו את זה? אבל עדיין אתה מדבר על משהו אחר. עכשיו, ואני לא מדבר על זה בכלל. אז לכן כל מי שהגיע ליערה והבין שאין הבדל וזה, לא רלוונטי, לא קשור אליי. אוקיי, עכשיו בוא נוסיף עוד דבר. כל מי שהבין שאין הבדל, או מבין שאין הבדל, או מתחיל להבין שאין הבדל, בהיבט מסוים זה עושה לו את החיים אחלה.
למה? כי הוא פחות מפחד, פחות אכפת לו, פחות מוטרד, לא אכפת לו מה יהיה, וכולי וכולי וכולי, פחות אכפת לו שינדו אותו, פחות אכפת לו שצוחקים עליו, הוא פחות מפחד למות, וכולי, כי אין הבדל. מצד שני, זה גם דופק לו פה את כל החיים, כי אם אין הבדל, אז אתה כבר לא יכול לתקשר עם אנשים, כבר אין משמעות למה שהם אומרים, זה לא משנה מה שהם אומרים, לא משנה מה שהם חושבים, לא משנה מה תוכן, לא משנה מה תשתה, אתה מתחיל להשתעמם, מתחיל להשתגע, וכולי וכולי וכולי. בסדר? וזה קוראים אחדות שקרית. בסדר? עם הפרספקטיבה של אין הבדל הראשון. כן, זה הכל מדובר על אין הבדל בשכל, שהשכל שאומר לך אין הבדל. אז השכל שאומר אין הבדל, אם אתה מתחיל להבין אותו ואתה נהיה רוחני ואתה עושה מדיטציה ואתה לא מזדהה עם הגוף וכולי וכולי, ואתה רואה שאין הבדל, אתה רואה שאין הבדל, ברגע, אז אם אני רואה שאין הבדל, אז למה שאני אשחק את המשחק? אין הבדל. נגיד אני רואה שאין הבדל, אז אתה רואה הבדל. לא את ההבדל, אתה רואה הבדל, ואתה בסך הכל נאחז באין הבדל. עכשיו, הרבה אנשים רוחניים הגיעו להערה רוחנית, אני אומר את זה בסוג של ציניות, אבל הגיעו להערה רוחנית, שהערה רוחנית שלהם התבטאת בזה שהם הבינו שאין הבדל. מה זאת אומרת? אם אדם כל חייו חושב שזה משנה אם יהיה לו כסף או לא. ויום אחד הוא מגלה שהוא היה מאוד מפחד שלא יהיה לו, ויום אחד הוא גילה שאין הבדל, אז הוא אומר, או, הגעתי להערה רוחנית. עכשיו, מה קרה פה? הוא הבין שאין הבדל. בגלל שהוא הבין שאין הבדל, נהיה לו טוב. למה נהיה לו טוב? כולם מפחד שהוא לאבד את הכסף. ואז הוא אומר, אם נהיה לי טוב שאני לא מפחד לאבד את הכסף, וכולם מפחדים, אז כנראה שסיימתי את המשחק. הגעתי להערה רוחנית, הבנתי שאין הבדל, עכשיו אני מוכן ללמד את כולם שהכל אהבה וחמלה. ואז הוא נאחז, נכון? ואז הוא נאחז באין הבדל, וכמובן, כפי שאמרתי קודם, בכל דבר יש חיסרון, ואם הוא מספיק זמן יחיה בתחושה של אין הבדל, יהיה לו רב, והוא יגיד, אני מתגעגע למי שהבדלתי. אז למזלו הגרוע, הוא יגיד, כן, אבל גם כשהבדלתי רציתי לא להבדיל, ואז הוא יהיה בלופ. ולכן זה אותו דבר, מה שאתה אומר, כאילו... אחד הדברים שתוקעים את המורים הרוחניים, זה תלמידים שלהם. מה זה אומר? לא, אני אסביר. כי הרבה פעמים בן אדם מבין שאין הבדל, בן אדם מבין שאין הבדל, במרכאות, ואז הוא מתחיל ללמד את זה אחרים, ואז הוא כל הזמן ניזון מהם. זאת אומרת, בגלל שהם רואים שיש הבדל, אז הוא כאילו אומר, וואלה, אז אם הבנתי שאין הבדל, אז אני כאילו ניצחתי את המשחק. אבל מה האמת? שאם הוא היה נגיד לבד עם עצמו באין הבדל וזהו, ולא לו שום, ולא לו השוואה של היש הבדל, אז הוא מרגיש ריקנות מזה שהוא חושב שאין הבדל. אני אסביר עוד פעם, מורה רוחני, נגיד שהוא קם בוקר, הוא אומר, אני מורה רוחני נניח, למה? כי הוא יודעים שאין הבדל. עכשיו, למה הוא חושב שהוא מורה רוחני? כי הוא אומר, הם חושבים שיש. אני חושב שאין, אז אני יותר חכם הם, בוא אני למד אותם איך הבנו שאין. עכשיו, מה האמת? שמי שחושב שיש הבדל הוא בבעיה. אז מה הוא עושה? הוא למד אותם שאין הבדל, אז הוא פותר את הבעיה. אבל מה האמת? שאם הוא היה רק עם עצמו באין הבדל, אומרים לו, אין, עכשיו, כולם חושבים שאין הבדל. סיימנו את המשחק, עכשיו, ואומרים לו, בוא נראה אותך חי ולחשוב שאין הבדל. מתי שהוא התחיל להגיד, משעמם לי, רע לי, אני לא יודע למה אני חי, לא יודע מה אני רוצה מעצמי, אני כבר לא מסוגל, אני כבר אין לי חשק לאכול, כי אם אני אוכל אין הבדל וכולי וכולי, ואז הוא הסביר הסברים ופירושים, אבל בסופו של דבר, באין הבדל חסר את היש הבדל, ויש הבדל חסר את אין הבדל. בין כך ובין כך ובין כך, כשאני אומר אין הבדל, עכשיו עד כאן הכל היה הגיוני לגמרי, הכל זה בשכל. עד כאן כל מה שדיברנו לא דרש לחשוב בצורה לא הגיונית. כל מה שהסברתי עד עכשיו, אפילו פעם אחת לא דיברנו על דבר לא הגיוני. להגיד שאין הבדל אם אתה חי או מת, זה לא הגיוני במובן שלא רגילים לחשוב ככה, אבל זה כן הגיוני ברמה הלוגית, אוקיי? עכשיו, כשאני אומר אין הבדל בין יש לאין... אפשר לקטע הזה? כן. ומה יסוד החשיבתי שמביא לזה? למה? לאין הבדל השכלי. עוד פעם? אני אומר, מה בסיס התפיסה שמביאה אותי לזה? שמביאה אותך למה? לאין הבדל השכלי. למה לא? האם זה בגלל שאני אומר, בגלל שכל הידיעות שלי זה אני, ממילא, לא מחויב. מה גורם לבן אדם לחשוב שאין הבדל דבר לדבר? כן, כאילו, למה השכל מביא אותו לשם? אני הבנתי. הוא שואל, ומה המהות של המחשבה שאומרת אין הבדל? תשובה, כי כל הדברים בעולם, יש הבדל בצורה שלהם, ואין הבדל במהות שלהם. כשאתה מסתכל על המהות של הדברים, אתה רואה שאין הבדל. כשאתה מסתכל על הצורה של הדברים, אתה רואה שיש הבדל. בני אדם בדרך כלל מסתכלים על הצורה, רואים הבדל. כשאתה מתחיל להסתכל על המהות, אתה רואה שאין הבדל. ואז אתה אומר, גיליתי שאין הבדל, גיליתי שהכל אחד, ואין הבדל, וכו' וכו' וכו'. אז ככל שאתה מסתכל יותר על המהות, אתה רואה שאין הבדל, ואז אתה באין הבדל הזה, אבל אתה עדיין בשכל. זה לא יותר שאתה מתעסק עם ההפכים. נניח שאתה יודע שלכל דבר יש הפך, שאתה מודע להפך של הדבר, אתה עדיין נמצא ב... אז אתה רואה שאין הבדל, נכון, אז אתה רואה שאין הבדל. זה עבודה שקרית, כאילו. אם אתה נגיד מתעסק בהפכים לדוגמה, אז אתה רואה שאין הבדל,
ואז אתה אומר, אה, הבנתי שאין הבדל, אבל אתה עדיין הבנתי שאין הבדל, אז אתה עדיין לא ראית את ההפך של האין הבדל. כאילו, גם מישהו שאומר אין הבדל, תסיר אותו, גם מישהו שאומר יש הבדל, וגם מישהו שאומר אין הבדל על מה שניהם מסכימים, שזה או שיש הבדל או שאין הבדל. אתה מדבר על מקום שלא שייך שם הבדל בכלל, זה מה שאני... לא, לא שייך, אין הבדל בכלל. סתם, אמרתי לך סך הכל את ההפך, הסתכלו. גם הוא שאומר יש הבדל, גם הוא שאומר אין הבדל, שניהם מסכימים על דבר אחד, שאו שיש הבדל או שאין הבדל. לא, אם לא שייך, אז איך אתה אומר את ההפך של משהו שלא שייך? אוקיי, שנייה, רגע, חכה, רגע, שנייה, עכשיו. גם הוא שאומר יש הבדל בין יש להן, גם הוא שאומר אין הבדל בין יש להן, שניהם מסכימים שאו שיש הבדל או שאין הבדל, זה שניהם מסכימים. אוקיי, עכשיו, מה אני מחדש פה בסיפור? אני אומר שיש פרספקטיבה נוספת, יש פרספקטיבה שבה אתה שואל את עצמך במה אני בטוח. אתה שואל לך במה אני בטוח. ואז המוח שלך אומר לך, תראה, אני חושב שאני בטוח שיש הבדל. מי אמר שיש הבדל? אתה אומר לו, אז הוא אומר לך, לא, וואלה, יודע מה, אין הבדל. ואז אתה אומר, אוקיי, אז הנה, לכאורה, אני לא בטוח בכלום, אני לא מבדיל, ועדיין חסר לי. ואז אתה אומר לך, רגע, רגע, מה אני באמת בטוח? ואז אתה אומר, רגע, אין הבדל, אז אני לא בטוח בכלום. ואתה אומר, רגע, אבל גם כשאין הבדל, אני בטוח במשהו, אני בטוח שאין הבדל. גם להגיד אין הבדל זה גם בטוח, אז אתה בעצם נאחז באין הבדל. ואז אתה אומר לך, רגע, רגע, אוקיי, אז יש הבדל או אין הבדל? ואז המוח שלך אומר לך, אני לא יודע אם יש הבדל או אין הבדל. אז לכאורה, אתה הנה עוד יותר, אתה לא בטוח בכלום. זאת אומרת, אני אפילו לא יודע אם יש הבדל או אין הבדל. אבל מה האמת? שגם בן אדם שלא יודע אם יש הבדל או אין הבדל, שימו לב, הראשון אמר, אני יודע שיש הבדל היה בחיסרון. השני אמר, אני יודע שאין הבדל, גם הוא היה בחיסרון. השלישי אמר, אני לא יודע אם יש הבדל או אין הבדל, אבל גם הוא היה בחיסרון. כי על מה כולם הסכימו? שיש הבדל ואין הבדל, זה שני הפכים. זה שאמר, אין הבדל, זה שאמר, יש הבדל, היה לו חיסרון. זה שאמר, אין הבדל, גם היה לו חיסרון. זה שאמר, אני אפילו לא יודע אם יש הבדל או אין הבדל. גם הוא היה בחיסרון. אפילו אם אתה לא יודע אם יש הבדל או אין הבדל, גם אתה בחיסרון. כי המוח עדיין מבדיל. יש הבדל, אין הבדל. יש הבדל, אין הבדל, אין הבדל, יש הבדל. אבל זה שלא ייתן לך תשובה על מה שאתה אומר, לא יש הבדל, לא אין הבדל, אתה יכול להעריך כאילו, או, הנה הוא כביכול... לא יודע מי זה הוא, מה הבנת אותי עד עכשיו? לפני... אני אומר שלא משנה מה שאתה עונה, אתה עדיין נמצא בו יש הבדל. גם אם המוח שלך לא יודע אם יש הבדל או אין הבדל, לא רק אם המוח שלך יודע שיש הבדל, אתה בחיסרון. זה שאומר לך שהוא לא יודע, הוא כבר מבדיל במשהו. בדיוק. אפילו הוא אומר, אני לא יודע, הוא גם בהבדל. גם הוא אומר, אני לא יודע אם אני קיים או לא, אבל אתה יודע שיש הבדל בין קיים ולא קיים, נכון? ואתה עדיין לא מדבר על זה. מה שאתה מדבר עכשיו, אתה עדיין... יפה, אז אני מדבר על מעבר לכל זה. שהוא גם וגם... שנייה, תן לי להסביר. ככה, גם אם בן אדם אומר, אני לא יודע אם אני קיים או לא, גם הוא בחיסרון, למה? כי עדיין מבדיל בין קיים, לא קיים. גם בן אדם אומר, אני אפילו לא יודע אם יש הבדל בין קיים, לא קיים. אתה לא יודע אם יש הבדל או לא, נכון? אתה בחיסרון. אתה לא יודע משהו, אתה בחיסרון, אתה יודע משהו, אתה בחיסרון, לא משנה איך צועב את זה. אתה יודע, אתה לא יודע, אתה כן יודע, משהו, חיסרון. אני מדבר על מצב הזה, שואל לך, מה אני בטוח? מה זאת אומרת, אני בטוח שיש הבדל. מי אמר, לא יודע, אין הבדל. מי אמר, לא יודע אם יש או אין הבדל. ואז אומרת שלך, רגע, מה אני באמת בטוח בכל הסיפור? שיש הבדל בין היש הבדל לבין האין הבדל. אני אסביר את זה במטאפורה אחרת. אתה אומר, אני לא יודע אם להסתכל על הצורות, אני לא יודע אם להסתכל על המהות, אבל אני יודע שיש הבדל בין צורה למהות. אוקיי? ואז אתה שואל את עצמך, מי אמר שיש הבדל בין צורה למהות? אני בטוח שיש הבדל בין צורה למהות? ואם הבנת את הכל עד כאן, ושאלת את השאלה, והבנת מה שאלת, אז אם תשאל את זה באמת, המוח שלך יפסיק לעבוד, במה שנקרא פה, יעבוד. אני רק אתן לכם המחשה, תסתכלו. מה הגודל של העת הזה? כמה סנטימטר? עשרה. עשרה, נניח. עכשיו, מה הגודל של החדר? 100 מטר, נניח. מה הגודל של העולם? וכו' וכו' וכו'. מה הדבר הכי גדול בעולם? מה הגודל של הדבר הכי גדול בעולם? אין סוף, נכון. העולם אין סוף. עכשיו, לזה קוראים צורה. מה הגודל של הצורה? 10 סנטימטר. מה הגודל של המהות של הכל? אין סופית. המהות של הכל, מה הגודל שלה? אין סופית, נכון? עכשיו תסתכלו. לזה קוראים צורה, לאין סוף זה אין סוף. עכשיו, איפה יש חיסרון? איפה אין חיסרון? בוא נראה, פה יש חיסרון. למה? כי זה חסר את מה שסביבו. נכון? זה... חסר את מה שסביבו. וסביבו חסר את מה שזה. וסביבו חסר מה שזה.
לעומת זאת, במה אין חיסרון? במהות, כי המהות היא בגודל אינסופי. גודל אינסופי אין חיסרון. אם היית הכל, היה חסר לך משהו? לא. עכשיו, המוח של הבן אדם מתחיל בדיפולט שלו, שהוא משהו מוגדר. גם לא חסר. מה? בעת הזו לא חסר, המהות לא חסרה בו. אבל הוא המהות. הוא בשלמות המהות. המהות היא בתוכו. לא בשלמות. הוא חסר את המהות? הוא חסר את המהות בשלמות. יש לו מהות באופן חלקי. המהות היא אינסופית, יש פה בתוך זה, יש פה אינסוף או חלק של אינסוף? אותה מהות שמעבה אותו כל הזמן. שקל, במה הוא עשוי? מכסף. אבל זה אומר שזה, ככה, שקל הוא חלק מכסף, נכון? אבל אם יש לי שקל, יש לי כסף. אבל אם יש לי שקל, זה אומר שיש לי את כל הכסף? לא. מה המהות של שקל? כסף. אבל יש לך שקל, זה אומר שיש לך את כל הכסף, זה אומר שיש לך חלק מהכסף. זה מהות חסרה בתוך הצורות יש? שקל הוא חלק מכסף, נכון? כן. אם לא הכסף, לא השקל, נכון? אם לא הכסף, לא השקל? לא. עכשיו, אם יש לך כסף, אם יש לך שקל, יש לך כסף, נכון? אבל אם יש לך שקל, יש לך את כל הכסף? לא, אבל כל התכונות של הכסף נמצאות בשקל. כל התכונות של הכסף נמצאות בשקל, אבל לא בשלמות. לדוגמה, כמעט כל הכסף יכול לקרות מה שאתה רוצה בשקל, אתה לא יכול לקרות מה שאתה רוצה. יש לך תכונות מסוימות של הכסף, לא את כל תכונותיו של כל הכסף. מה חסר? אתה בשקל יכול לקנות הכל? אתה לא יכול לקנות הכל. לא. תקשיב, בזה יש את המהות של המציאות. אבל אתה יכול להדליק בזה אש? לא. אז כלומר, אתה יכול להסתכל שאתה צורך. לעומת זאת, אם היה לך ביד את כל הכסף שבעולם, יכולת לקנות מה אתה רוצה, נכון? זאת אומרת, שאם היה לך את המהות של המציאות ביד, יכולת לעשות מה שאתה רוצה. אבל יש רק חלק שלה ביד, לא את הכל. אבל אם אני... אז אתה יכול להסתכל על שתי צורות ולהגיד, פה יש יותר מהות מאשר פה? כן, באופן יחסי, כן. אם תגדיר ש... אם תגדיר שצורה יותר גדולה במקום וזמן, כן. לא יותר גדולה, יש לי כיסא קטן וכיסא גדול. אז באופן יחסי, באופן יחסי, מה גדול, אם המהות מוגדרת כדבר בגודל אינסופי. יכולים להיכנס שני אנשים, פה יכול להיכנס בן אדם אחד. נכון, ובמהות האינסופית יכולים להיכנס כולם, אז מי יותר קרוב למהות זה שיכולים להיכנס בשתיים. ובין שתי הצורות אני יכול להגיד שפה יש יותר מהות מאשר פה, בצורה הזו מאשר הצורה הזו? המהות היא יותר בגיבוי? מהיבט מסוים, כן. ככל שמשהו הוא יותר גדול במקום וזמן, הוא כאילו יותר קרוב למהות. לא, לא, לא פה. שם. אוקיי, זה הבנו עוד כאן? כן. עכשיו, המוח האנושי, בהתחלה שבן אדם בא לעולם, הוא חושב שהוא צורה מוגדרת. אתה אומר, זה צורה. מה אני רואה מול העיניים שלי? כיסא. כיסא זה צורה. מי אני? בן אדם. בן אדם זה צורה סופית. זה לא המהות. עכשיו, ברגע שאתה מתחיל לחפור, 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 אתה פתאום מגלה שיש דבר כזה שנקרא מהות. המהות ממלאת את הכל, אוקיי? ואז המוח שלך אומר, רגע, אז מה אני, מהות או צורה? מה זה הכיסא הזה? זה מהות או צורה? כי אם הכיסא הזה זה מהות, אז אולי בעצם מול העיניים שלי, מה אני רואה? אני רואה צורה סופית, צורה מוגדרת או צורה אינסופית? שימו לב, זה כבר מתחיל להיות לא הגיוני, אבל זה עדיין יכול להיות הגיוני. זאת אומרת, המוח רואה כיסא. המוח רואה עת. מהות מוגבלת. עכשיו, המוח מבין שהעת הזה עשוי במהות אינסופית. עכשיו, אם אתה תשים משקפיים שרואות רק מהות, אתה תראה באיזה גודל זה, אינסופי. אם אתה תשים משקפיים שרואים צורה בגודל מוגבל, מה אתה תראה? עת סופי. נכון? יפה. אבל, ואז המוח שלך אומר לך, טוב, בוא נתחיל לראות. אם אני רואה דברים עם משקפיים של צורות, אני רואה חסרונות, כי בכל צורה חסר את ההפך. אם אני רואה משקפיים, אם אני שם משקפיים שרואות רק מהות, לכאורה, אני רואה את הכל בבת אחת, אין חסרונות. אבל אז אתה גם לא רואה כלום, כי אם אתה רואה את הכל באחת, אתה בעצם לא רואה כלום. בין כך ובין כך ובין כך, בין אם אתה רואה יש הבדל כי אתה רואה צורות, ובין אם אתה רואה אין הבדל כי אתה רואה מהות, אתה עדיין מבדיל בין צורה למהות. אבל השאלה המעניינת היא, מה אתה הבנת? מה אתה עכשיו? אני הבנת, אני רק מחכה שתגיע לסוף שלך, להגיד שאני לא מסכים. לא מסכים? למה אתה לא מסכים? כי אם אתה הגדרת את המהות שהיא רק חלק... מה הבנת? מה הבנת? לפני מה הגדרתי? מה הבנת? לא, אני עוד בעת הזה ובמהות... כן. כן. שאתה אומר, המהות היא הכלל, וחלק מהמהות, המהות היא נכנסת בתוך העת. אבל לא בשלמות. לא בשלמות. אז זה אומר שאתה לא יכול גם להגיד שהמהות היא שלמה. היא גם חסרה, כי היא נטבעת בתוך העת. או שהם חלק אחד בלתי נפרד, או שהם שתיהם חסרים. שם אני חושב על זה.
שזה תפסת אותי במחשבה. שמה? שאני אומר שהם חסרים, המהות חסר רגע. מה חסר למהות? המהות, תראה. לכסף חסר שקל, או לשקל חסר את כל הכסף? בכל הכסף יש גם שקל, אבל בשקל אין את כל הכסף. כן, אבל אם תיקח את כל הכסף ותוציא את השקל, אז חסר בכל הכסף הזה את השקל. אבל אתה לא יכול להוציא מכל... חסר. אבל אתה לא יכול... אבל אתה לא יכול מכל הכסף להוציא שקל, אין אפשרות. אתה יכול משקל... איך אתה יכול להוציא את השקל מתוך המהות? שנייה, בשקל יכול להיות שאין את כל הכסף. אבל בכל הכסף אין אפשרות שלא יהיה את השקל, נכון? נכון. אז זה מה שמה... בחדר יכול להיות שאין את כל המקום, אבל בכל המקום בטוח יש את החדר. נכון. לכן המהות היא מחויבת, אבל הצורה לא מחויבת. אתה יכול להגיד, הצורה יכולה להיות או לא להיות, יכול להיות שיש לך לך שקל, אבל אם יש לך את כל הכסף, בטוח שיש לך גם את השקל. אנשים בברירת מחדל הבסיסית שלהם, שמתחילים את החיים, מסתכלים על צורות. צורות, רואה, יש, אין, יש וכו' וכו'. כשמתחילים להעמיק פנימה, הם פתאום מגלים צורה בגודל אינסופי. הצורה הזאת קוראים מהות. אוקיי, הוא אומר, וואלה, הבנתי שכל דבר עשוי מכל הדברים, יש מהות אחת של הכל, במהות הזאת אין הבדל משום דבר לשום דבר, המהות הזאת מכילה את הכל, כולל את הכל וכו' וכו' וכו', והיא בגודל אינסופי. עכשיו, מתישהו המוח של הבן אדם מתחיל להתלבט, אוקיי, איך אני אמור לראות את המציאות? לפי המהות שלה? או לפי צורות. הצורה שלה. בדיוק. האם אני, כשאני רואה כיסא, אני אמור לחשוב שזה, אם אני רואה את הצורה, אני יכול לשבת עליו, ולא לשבת לידו, כאילו מחוץ עליו. אבל אם אני רואה רק את המהות, אז מה זה כיסא בכלל? כאילו, מה זה אומר כיסא? יש כאילו, זה מהות, אחת זה הכל, אז מה זה כיסא, מה זה בית? עכשיו, בין כך ובין כך ובין כך, המוח של הבן אדם עדיין מבדיל בין צורה למהות. למה? כי הצורה היא בגודל סופי, והמהות היא בגודל אינסופי, נכון? יפה, עכשיו, מה שאני אומר זה שבן אדם צריך לשאול את עצמו, האם אני בטוח בכלל שיש הבדל בין צורה למהות? זאת אומרת, במקום לשאול את עצמך, האם מה שאני רואה זה צורה או מהות, תשאל את עצמך, האם יש הבדל בין צורה למהות? לא, אני מפידעתי לו. הבנת מה אמרתי? כן, אין לבין מה הבנת? מה הבנת שאמרתי? אם יש הבדל בין צורה למהות. אמרתי שבמוח האנושי יש דבר שאתה לא מסוגל לדמיין אותו. אתה יכול לדמיין, אתה יכול לראות כיסא ולראות כיסא. רגיל. נטו. אתה יכול לראות כיסא ובכיסא הזה לראות את כל העולם. כבר אתה בקושי יכול, כי אתה לא יכול לדמיין את כל העולם. אבל יש דבר שאתה בכל מקרה לא יכול לעשות. אתה לא יכול לחשוב בראש שלך שכיסא וכל העולם זה אותו דבר. זה אתה לא יכול לחשוב. אבל זה מה שאתה עושה בכל מקרה. שנייה. אתה יכול לקחת עת ולראות עת, הנה עת. אתה יכול לקחת עת. כן, אבל אתה מבדיל אותו עכשיו. אתה יכול לקחת עת ולראות את המהות שלו. אבל אתה לא יכול במוח שלך לחשוב שאין שום הבדל בין המהות לצורה. זה אתה לא יכול. אני יכול לקרות למהות צורה. אתה אומר, אתה אמרתי? כן, אני מבין מה שאתה אומר. מה אמרתי? זה לא מסתדר לי. אין בעיה, רק תסביר מה אמרתי. שאתה אומר, אני לא יכול לתפוס... מה אתה כן יכול לתפוס? צורה. צורה, לא את המהות, המהות. מה אתה לא יכול לתפוס? את שתיהן ביחד בו זמנית. זה נכון, אבל אמרתי משהו אחר. אמרת, אתה לא יכול לחשוב שאין הבדל ביניהם. אני לא יכול לחשוב שאין הבדל בין. אתה לא מסוגל בראש שלך לדמיין, תראה, אתה יכול לקחת עת, ועוד עת, ולהגיד זה אותו דבר. אבל אתה לא יכול לחשוב שעת ושעת ומהות זה אותו דבר, זה אין אפשרות. אי אפשרות לחשוב שצורה ומהות זה אותו דבר, זה אין אפשרות לחשוב את זה. צורה אתה יכול לדמיין, נכון? אתה מדמיין צורה. מהות אתה כבר בקושי יכול לדמיין. למה אתה בקושי יכול לדמיין מהות? כי המהות היא אינסופית, אתה לא יכול לדמיין משהו אינסופי. נניח הצלחת, נניח, אבל אתה יכול לדמיין בראש שלך שמהות וצורה זה אותו דבר? מהות זה אינסופי, צורה זה אינסופי, איך זה אותו דבר? כמו אני אגיד לך, אתה דמיין משהו בגודל אינסופי, אתה דמיין גרגיר חול, אתה יכול לדמיין גרגיר חול? אוקיי. דמיין. אתה יכול לדמיין נקודה של עת, נקודה, נקודה, דמיין אתה. עכשיו, אתה יכול לדמיין אינסוף מקום, אינסוף שם, אתה יכול לדמיין כל הקוסמוס? קשה כבר, כבר קשה. אתה לא יכול לדמיין את הכל, אתה יכול... נוסות. אבל אתה יכול לדמיין את הכל במכה אחת, אתה לא יכול. אבל האם אתה מסוגל לדמיין שהגרגיר חול והקוסמוס כולו זה אותו דבר בדיוק? שזה אותו דבר. אותו דבר.
אני לא אומר ששניהם קטנים, אני לא אומר ששניהם גדולים, אני אומר שזה אותו דבר. שהם עם אותו דבר? אותו דבר. לא אמרתי ששניהם גרגיר חול, ולא אמרתי ששניהם אינסופיים, אמרתי ששניהם אותו דבר. אתה יכול לדבר ששניהם אותו דבר? קשה לי לדבר שם. קשה לך? למה, אתה יכול חצי? אין מה, אי אפשר, זה גרגיר חול, זה יקום. מה, אין אפשרות, זה גרגיר, זה יקום. מה, מי אותו דבר? אתה יכול להגיד הם דומים, אבל הם לא אותו דבר. הם לא אותו דבר. הם לא אותו דבר, אתה יכול להגיד הוא חלק ממנו, אבל אתה לא יכול להגיד הם אותו דבר. אתה יכול להגיד שהגרגיר בתוך היקום, אבל אתה יכול להגיד שהם אותו דבר. גרגיר ויקום זה לא אותו דבר, מה לעשות? אתה עדיין נמצא בשכל של המורים הרוחניים. גרגיר, אתה יכול לדמיין, נכון? אתה יכול לדמיין גרגיר חול? כן. אתה יכול לדמיין את כל היקום כולו בבת אחת? לא, בקושי. לא. אבל אתה יכול לדמיין בקושי, משהו, נכון? כן. אבל אתה יכול לדמיין שגרגיר חול וכל היקום כולו זה אותו דבר? לא. עכשיו, אתה יכול לדמיין שזה חלק מזה, שזה בתוך זה, שזה בלי זה, יכול להיות כאן, שזה לא כל מיני קשקושים בעניינים, אבל אתה לא יכול לדמיין שזה אותו דבר. זה אומר במילים אחרות שאתה לא יכול לדמיין שהמהות והצורה זה אותו דבר, כי המהות של הכל זה אינסוף, והצורה זה הסוף. זה נקרא יש ואין. יש זה צורה, נקודה. אין זה הכל. מה זה אין? אין זה הכל בבת אחת. הכל בבת אחת ומשהו. זה לא אותו דבר, מה לעשות? הצורה מגבילה את המהות? הצורה? מה, למה מגבילה את המהות? היא לא מגבילה את המהות שלך. ברגיל, צורה זה חלק ממהות, היא לא מגבילה את המהות. המהות זה צורה. לא. המהות זה כל הצורה בבת אחת. הצורה זה הלבשה על המהות. שנייה, מה אתה אומר? זה אומר, אני אתן דוגמה בצורה של היד שלי. אם זה המהות, הצורה היא באה איתו ביחד. נכון. זאת אומרת שאם אתה מסתובב בכל מצב... זה נכון, אבל זה לא נכון. למה לא? אז אני אומר, הוא מביא דוגמה יפה. הוא אומר, תראה, המהות זה יד. אבל ליד יש צורה, אתה יכול לשים את היד בצורה כזאת. אתה יכול לשים את היד בצורה כזאת, אבל המהות והצורה זה אותו דבר. נכון. ומה הוא לא מה הוא מפספס בסיפור? שפה מדובר על מהות יחסית. איך? מהות יחסית. מדברים על המהות שהיא האין, לא היד. אתה מדבר על מהות, על המהות של היד. אני מדבר על המהות של הכל. עכשיו אתה יכול להגיד כן, אבל גם הכל זה עדיין הצורה. נכון, אבל אם אני מדבר על צורה מסוימת, דוגמה, נגיד, מה המהות של זה? יד. אבל האצבע היא לא יד. היא חלק. חלק. אז אני מדבר, אתה יכול... אם נגיד אני רואה את כל היד כבת בבת אחת, אתה אומר, המהות והצורה זה אותו דבר. Okay. אבל אם נדבר רק על חלק, על הנקודה ביד, אז זה לא יד, נקודה ביד, זה לא היד. זאת אומרת, אם אתה מדבר על המהות של הכל, המהות של הכל זה משהו שהוא מכיל בתוכו את כל המקום ואת כל הזמן. אבל יש... אז הוא לא, נקודה של המקום והזמן. עוד פעם, מה שמכיל בתוכו את כל המקום והזמן, הוא תמיד כל הזמן, הוא תמיד כל מה שיש, אבל הוא לא חלק ממה שיש. אם אתה לוקח נקודה של מה שיש, זה לא כל מה שיש. יש הבדל בין נקודה, בין חלק לשלם, אין מה לעשות. יפה, זה נקרא שיש הבדל בין חלק לשלם, בין חיסרון לשלם. ואם אתה... גם המילים לא יכולות להשיג את מה שאתה רוצה להגיד, כי כל מה שאתה אומר, זה סוג של הגדרה מסוימת, אז אתה עושה הבדלה. למה לא יכולות להשיג? היי, עד עכשיו השגנו הכל, עד עכשיו הכל לא ברור, לא? זאת אומרת, אתה הולך פה בדרך השלילה, אתה אומר זה לא, זה לא, זה לא, בסוף אתה מדבר על איזה משהו. עכשיו, אם אתה תשאל את עצמך במה אני הכי בטוח בעולם, אז המוח שאני לך, תראה, מה שאני הכי בטוח בעולם, זה שיש הבדל בין חלק לשלם. שיש הבדל בין יש להם, זה בטוח שיש הבדל. ואם תשאל את עצמך, מי אמר שיש הבדל בין גרגיר חול לאין סוף מקום וזמן? מי אמר שיש הבדל? לא אין הבדל. עכשיו, כשאומר אין סוף מקום וזמן, אני מבין, דמיין את הדבר האינסופי ביותר, דמיין את הדבר הקטן ביותר, אבל לא הכי קטן וזה, דמיין משהו קטן, משהו הכי ענק. אתה יכול לדמיין שהם אותו דבר? עכשיו, אתה יכול להגיד, כן, אני יכול לדמיין שהם אותו דבר ביחס למשהו שלישי. לא, לא. אז השלישי הוא האולטימטיבי. דמיין אותו ביחס לחלקים שלו, אם זה אותו דבר? זה לא יכול להיות אותו דבר. המוח יש לו התניה בסיסית שהוא לא מסוגל לדמיין שאפס, ואין סוף זה אותו דבר. הוא לא יכול, הוא אומר זה, וזה אין סוף. או אחד ואין סוף, זה לא אותו דבר. ואם אתה מטיל ספק בזה, אז אתה יוצא מהשכל. קודם כל, רצאת מהשכל. עכשיו, מה זה אומר רצאת מהשכל? מה זה אומר רצאת מהשכל? מה זה אומר רצאת מהשכל? אז מצד השכל שלנו, מישהו שיוצא מהשכל, נגמר איתו, אין מה לדבר עליו. כי מצד השכל שלנו פה,
מישהו שיצא מהשכל, הוא לא יכול לדעת שהוא קיים. הוא לא יכול לדעת שהוא לא קיים. הוא לא יכול להרגיש, הוא לא יכול לא להרגיש, הוא לא יכול כלום, אין מה לדבר עליו בכלל. הוא גם כן יכול, זה לא שהוא לא יכול, הוא גם כן יכול. זה לא רלוונטי, אין לזה משמעות, זה בא לך, לו יצויר שאפס ואחד זה אותו דבר, מה אפשר לבנות מזה? לא יודע, אין דבר כזה, זה כאילו, לו יצויר שאפשר לקחת פיל בגודל 100 מטר ולהכניס אותו לתוך חור של מחט. אז מה היינו, איך היינו מתכננים את הספארי? אז על מה אתה מדבר? לא, אין לזה משמעות, זה סתם, זה סיפורים, אין לזה משמעות. רגע, שנייה. אז קודם כל, אין לזה משמעות, אין לזה משמעות, לכן אין מה לדבר על זה בכלל. אלא מה? שלמרות שאין לזה משמעות, אני מדבר על זה. אני אומר, עד רבה, מה שאין למשמעות, יפה, זה האמת המוחלטת. אתה צריך במרכאות, אם אתה תעמיק במוח שלך, אתה תחפור, אתה תגיע לפרספקטיבה שאין שום קשר הגיוני בינה לבין המציאות שלנו. הדבר היחיד שאפשר להגיד על הפרספקטיבה הזאת, זה שאין שום, שהיא הכי לא הגיונית. אפילו להגיד שהיא לא הגיונית זה כאילו זה יותר מדי קרדיט. גם להגיד זה לא הגיוני, גם זה כבר יותר מדי. אני רוצה לסנכרן את זה עם ליקוטי מוהר"ן, את מה שאתה אומר. תמתין. למה עצרתי? שנייה, תמתין. ומה שאני אומר, שאחרי שאתה תצא מהשכל לגמרי, אז אתה מבחינתך בפרספקטיבה החדשה, פתאום תגלה דברים חדשים. משהו חדש לגמרי, יכול להיות שאתה תבדיל, לא תבדיל, כן תבדיל, שם זה כבר סיפורים אחרים. אבל מדובר על לצאת למשהו, זה לא מדובר על אני לא מבדיל, או על אני כן מבדיל, זה משהו שאתה אפילו לא מבדיל בין להבדיל, לא להבדיל, אבל גם זה לא נכון, וגם להגיד, אתה לא מבדיל בין להבדיל, זה עוד פעם הגדרה. זה משהו שהוא מחוץ לכל פרספקטיבה הגיונית, זה כאילו, תחשוב שלא תהיה קיים, מה יהיה אז? אבל לא תהיה קיים בכלל. אתה חושב שאתה לא קיים בכלל, מה אז אתה יכול לעשות? שאתה לא קיים בכלל? כלום. שאתה לא קיים בכלל? לא, בדיוק. אז אם אתה לא קיים בכלל, אתה לא יכול לעשות כלום. אז תחשוב שאתה לא, שזה לא שאתה קיים, ואתה גם לא קיים. אתה משהו אחר בכלל. מי שקיים יכול לעשות. מי שלא קיים לא יכול לעשות. אבל תחשוב שאתה במצב שאתה לא קיים בו, ולא לא קיים בו. אתה מחוץ לקיים ולא קיים. תחשוב שיש ממד אחר. אתה קיים, אתה יודע שאתה לא קיים. לא, לא. תחשוב שיש ממד אחר שאין בו קיים ולא קיים. אז מישהו שנמצא בממד הזה, מה איתו? יש לנו או מישהו שקיים, או מישהו שלא קיים, נכון? או יש או אין. עכשיו, תחשוב שיש מישהו שהוא נמצא בממד שבו אין דבר כזה קיים ולא קיים. זה לא הממד הזה עכשיו שאנחנו נמצאים בו? מה? זה לא הממד שאנחנו נמצאים בו? השאלה אם אתה חווה אותו. תחשוב, אתה במוח שלך כרגע יש קיים ויש לא קיים. או שהוא קיים או שהוא לא קיים. עכשיו, תחשוב שיש תפיסת מציאות שבה אין מושג כזה קיים, ואין מושג כזה לא קיים. ותתרכזו טוב טוב, זה לא שאין מושג כזה קיים ולא קיים כי הכל קיים, או כי שום דבר לא קיים. לא, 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 לא. אין דבר כזה קיים, ואין דבר כזה גם לא קיים. זה לא כי אין קיום. לא, לא, גם אין קיום. זה לא כי, נכון, כי שמה שום דבר לא קיים. לא, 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 לא. גם להגיד שום דבר לא קיים זה לא נכון. זה לא ששום דבר לא קיים, וזה לא ששום דבר קיים. זה לא לפני הבריאה, וזה לא אחרי הבריאה. זה לא פה ולא פה. זה לא נשען על שום דבר. זה משהו שאתה לא יכול להגיד על... זה לא נשען על שום דבר, וזה לא נשען על כלום, וזה לא כלום. זה אפילו להגיד שזה כלום, זה לא נכון. גם אם תגיד זה כלום, זה לא נכון. גם אם תגיד זה לא כלום, זה לא נכון. גם אם תגיד זה משהו, זה לא נכון. גם אם תגיד זה לפני הבריאה, זה לא נכון. תגיד שזה אחרי הבריאה, זה נכון. תגיד שזה מחוץ לשכל, זה נכון. תגיד זה בתוך השכל. משהו שהוא לא קשור בכלל לשום דבר. גם אם תגיד שהוא לא קשור לכלום, גם זה לא נכון. כבר פה מגדיר אותו. בקיצור, משהו שאין מה להגיד עליו. כי אפילו אם אתה תגיד עליו, אוקיי, שם זה לא קשור לכלום. עוד פעם הגדרת אותו, אתה מגיד, הוא לא קשור לכלום, זה לא נכון. בקיצור, תחשוב שיש מישהו שהוא קם בממד כזה, שבו יש משהו אחר לגמרי. מה הוא? מה איתו? אז מה תגיד? מה אתה יכול להגיד עליו? זאת סימן שאלה, לא יודע. בדיוק. אז זה לא יודע הזה, אז זה לא יודע הזה. כשתגיע ללא יודע הזה, אז פתאום יקרו דברים חדשים. פתאום אתה תוכל להיות קיים, ותוך כדי לא להרגיש שאתה קיים, ועדיין לחשוב שאתה קיים, ועדיין לרצות להגן על שאתה קיים, ועדיין לא לרצות, ועדיין כן לרצות לדבר, ויפוחו, ויפוחו, ודבר בסוף, אין סוף, וכל מיני סיפורים ועניינים, שזה לא הגיוני לגמרי. אז מה? נכון? אתה הבנת, אדוני? בכך. יפה. הדבר המרכזי שהיית אמור להבין פה,
ושמה שאנחנו מדברים עליו, אתה לא מבין עליו כלום. זה הדבר, זה הדבר המשליט שתאמור לנו. זה היה כדי להרחיק אותך, כדי שתבין שאלוהים הוא רם בניסה מעל כל מחשבה. אפשר לסנכרן את זה? כן, עכשיו תסביר. רגע, מה הבנת? אני? לפני היה להוסיף תוספות. מה שהבנתי, שהדבר הזה שאנחנו רוצים לדבר עליו, אין שום דרך לדבר עליו. זה אין ידיעה. כן ידיעה, אין השגה. כי? אין כי. אם נגיד ש... לא, תסביר למה. מה שאני אומר לך, אם אני אגיד לך משהו, לא, למה? שכבר נפלתי. נכון. יפה, ואם תגיע אליו... אז גם יהיה קיר ולא אכפת לך שיש. אז לא יודע מה יהיה. אוקיי, בסדר. אז אתה לא יודע מה יהיה, כי יהיה לך מושג מה זה אומר. אוקיי. אבל דרך אגב, אבל אם תגיע אליו, אז גם הרבה שאלות שאתה מסתבך איתם פה, אתה יודע, יכול להיות שלא יהיו קיימות בכלל. גם תסתבך איתם וגם לא אכפת לך שאתה מסתבך איתם. וגם יכול להיות שלא יהיו שאלות, ואתה עדיין תיתן להם תשובות, אבל לא לך שאלות. ושאתה מגיע לשם, אז השאלת הצמצום נעלמת מעצמה? עוד פעם אתה רוצה לתת לך תשובות. שאלת הצמצום שלי? לא, שאלת הצמצום, כל מה שאני אגיד לך עכשיו הוא כבר לא נכון. אוקיי, הוא יעלה מעצמו? שמעת, אמרתי? אוקיי. אני אסביר לך עוד פעם. בסדר. כל מה שאני אסביר לך עכשיו, זה כבר יעקם את זה קצת. אם אני אגיד לך יעלם, לא נכון, יש. אני אגיד לך יש, לא נכון, אין. אין הבדל בין יש שאלה הצמצום ואין שאלה הצמצום. אז מה זאת אומרת, יש או אין שאלה הצמצום? אז אין מה להגיד על זה, כן. אם בסוף אין הבדל בין יש לאין, אז שואלים את הבן אדם, תגיד לי, יש לך שאלה? מה הוא אומר? אין הבדל בין שאלה... כן, בסדר. זה לא שאלה, לא, אין הבנה... זה לא שאין שאלה, זה לא שיש שאלה. זה אין הבדל בין יש לאין, זה משהו לא קשור בכלל, זה לא קשור, זה משהו שהוא חוץ הגיון. לא, אבל זה מה שיכול להיות שאלה בלי שתהיה שאלה. נכון. אבל זה לא, אבל זה לא מה זה יש, מה זה אין בכלל. טוב, מה אתה רצית לחבר? רציתי שאלה לסנכרן את זה לפי, כאילו מה שאני הבנתי, נניח ש... לאיזה נושא, לאיזה נושא? את השני סוגי שכלים האלה. לסנכרן אותו ללקוטי מוהר"ן. לאיזה נושא של לקוטי מוהר"ן? נניח בתורה א', שמדבר על שכל של טעם, אז השכל של ה... הטעם זה ההוא שאין אצלו הבדל. אוקיי, והשכל של עשיו זה השכל של הראשון מה שאנחנו מדברים. נכון, השכל שמבדיל. וזה גם מהשכל, איש הישראלי זה גם השכל של שאתה מדבר עליו עכשיו. איש הישראלי, אם הוא כבר ישראלי, זה אומר שהוא מחובר לשכל הגדול יותר, שהוא מחוץ לשכל. והעקום שייך גם כן ל... לקטן. השכל הקטן שמבדיל בין יש לאל. אלא מה, שכשאתה קורא ליקוטי מוהר"ן, אז באופן יחסי, לליקוטי מוהר"ן יש פירוש אחר עבורך. כי ביחס אליך, כל מה שאתה עדיין לא מבין, זה נקרא שכל גדול יותר. אבל מצד האמת, גם מה שאתה הכי מבין, זה עדיין שכל קטן ביחס לאין הבדל. כן, אבל ברגע שאתה אומר מבין, אז כבר אני כאילו חזרתי לשכל, אבל זה שאני מבין משהו, זה לא בגלל שמישהו אמר לי או מישהו לימד אותי, אלא כי זה ככה זה. זה שאתה מבין משהו, אתה עדיין... עוד פעם אתה אומר... כשאני אומר לך שאני מבין משהו, כן. אז אני, אפשר לחשוב שאני נמצא בשכל הקודם, אבל זה שאני אומר לך שאני מבין משהו, אז עצם ההבנה הזאת, אם אני לא עשיתי אותה, אם אני לא זוכר שאני עשיתי אותה, אז ההבנה הזאת יכולה להיות גם מהשכל השני. יכולה להיות שני השכלים אותו דבר. יכולה למצוא את זה גם פה וגם שם. תראה. נניח עכשיו שאני מדבר, אז יכול להגיד, וואה, איזה חכם, ואז אני מדבר בשכל של הבן אדם הטיפש. אבל למה אני אומר את מה שאני אומר? אני לא יודע למה אני אומר את מה שאני אומר. אני יכול לספר לך שזה נשען על ה... שכל של הקשיב והזקן, אבל שכל הקשיב והזקן עלה לי ככה, כאילו אני נמצא גם במקום הזה עכשיו, בשכל של האיש הישראלי כביכול. אתה רואה באיזה פרספקטיבה אתה מסתכל על זה. יכול להיות בפנים, ואז אתה, בבחינת עשיו, אני יודע שיש תיאורים לזה, ואתה יכול להסתכל על זה בחוץ. אז בוא נחדד את זה ככה, מהצד של השכל הרגיל, יש לך את מה שאנחנו מדברים, שזה שכל רגיל, ויש לך... משהו מחוץ לשכל שאין לנו מה לדבר על זה. אבל מהצד שאתה מחוץ לשכל, יכול להיות תיאורטית שאתה עדיין תגיד דברים רגילים. וזה לא יזיז לך שמישהו אומר לך זה רגיל, זה לא רגיל, זה כן רגיל. זה גם יכול להזיז לך. שהוא יחשוב שזה גם יכול להזיז לך וזה גם יכול לא להזיז לך. או בוא נגיד, זה לא מחויב שזה יזיז לך. כי זה כאילו כמו, אם נגיד רובוט יתחיל לדבר איתך, אתה תגיד לרובוט, תגיד לי, אם אין לך תודעה, איך אתה מדבר איתי?
יכול להיות שייתן לך לתשובה. שנייה, שנייה, נגיד שאתה מדבר עם רובוט, תגיד לרובוט, תגיד לי, אם אין לך תודעה עצמית, איך אתה מדבר איתי? אז יכול להיות שהרובוט ייתן לך לתשובה, יכול להיות שהוא לא ייתן לך לתשובה, אבל האם באמת, באמת, הוא מבין מה הוא נתן לך? לא יודע. זאת אומרת, יכול להיות שהוא, יכול להיות הרבה דברים, אבל זה פרספקטיבה אחרת. עכשיו, כל הדברים האלה, בן אדם מגיע אליהם על ידי שהוא, מה עושה? מגיע לקצה של השכל שלו. רבי נחמן הסביר בליקוטי מוהר"ן, יש שלושה סוגי שכלים. יש שכל שנקרא בכוח, שכל בפועל ושכל הנקנה. יש לך את הפוטנציאל השכלי, שזה כל אחד יש לו. יש לך את השכל שאתה מממש אותו, ויש לך את השכל הנקנה. רבי נחמן אומר שאם אתה תיקח את השכל שיש לך, ותוציא אותו מכוח אל הפועל, שזה אומר כל פעם שיש לך שכל, תשתמש בו. אל תזלזל בשכל, תקשיב לו, מה השכל אומר, מה ההיגיון אומר, תנסה להפעיל את ההיגיון. תפעיל את ההיגיון עד שהמוח שלך ישתגע, לא משנה מה, תפעיל את ההיגיון. רבי נחמן אומר שכשאתה תגיע לקצה של ההיגיון שאין יותר אפשרות, פתאום המוח שלך עבור טרנספורמציה, ואתה תקבל שכל חדש שקוראים לו שכל הנקנה. פתאום בשפה של רבי נחמן בשיחות הר"ן, הוא אומר, זה נקרא שאלוהים מתגלה אליך. מה זה אומר אלוהים מתגלה אליך? אתה פתאום תראה מה זה תראה, אתה לא באמת תראה. הכוונה היא שפתאום יקרה משהו שאתה כאילו תקבל שכל חדש, אתה פתאום תקבל שכל שהוא על אנושי. רבי נחמן במקום אחר בליקוטי מוהר"ן מסביר שיש חמישה דברים שנבדל מדעון ומדענו, דיברנו עליהם הרבה פעמים, חמישה דברים, שזה היכולת שאתה יכול לדעת דבר בלי שהוא קיים, ואתה יכול להבדיל בין משהו למשהו בלי שאתה מבדיל, ואתה יכול לתפוס משהו בגודל אינסופי, למרות שבין סופי אתה יכול לתפוס אותו, ואין הבדל בין לפני לאחרי, למרות שיש הבדל, וכל מיני סיפורים ועניינים כאלה. אבל דווקא עכשיו, אחרי השיחה הזאת, זה מקבל איזשהו פרספקטיבה מסוימת, ברור, בגלל זה הסברתי את זה עכשיו, בדיוק. אבל רבי נחמן אומר שכדי להגיע למצב שבו השכל שפה מסוגל איכשהו, בשלמות, לא בשלמות, זה כבר לא משנה, מסוגל איכשהו לתפוס שכל בממד אחר לגמרי, בשביל זה הוא חייב לממש את השכל עד הסוף. וזה מבחינתך לעבור דרך יש הבדל. מבחינתי זה אומר להסתכל, זה אומר לקחת דברים, לנסות להבין אותם. לא לוותר עליהם, להיכנס בהם. לנסות להבין אותם. לא לנסות להיכנס בהם, לצאת מהם עד הסוף. סתם, זה ההפך, אבל זה לא משנה, רק תגיע לסוף של משהו. הבנו אותם, האין שכל נמצא בקצה של השכל. האין שכל נמצא בקצה של השכל. והוא יתגלה לך כשתשתמש בשכל עד הסוף. זה פרספקטיבה אחרת, ובאופן יחסי אפשר לומר שהוא גם יתגלה לך יותר ככל שאתה מתקרב לשם יותר. אבל בבית מסוים אפשר לומר שעד שלא הגעת לשם ב-100%, הוא לא יתגלה לך בכלל. אפשר להגיד ככה, אפשר להגיד ככה. ועכשיו, מה קורה אם אתה מקבל, מה קורה אם האין שכל אתה מגיע אליו? אז פתאום המחשבה שלך גמישה בצורה אינסופית, פתאום אתה יכול לחשוב על דברים לא הגיוניים, פתאום כשמישהו אומר לך איזה משהו, אתה בשנייה יכול למצוא לו את ההפך, באופן יחסי. למה באופן יחסי? כי אם אתה תמיד תמצא לו את ההפך בשנייה, אז אתה גם לא תדע שאתה קיים. כי תוך כדי שאתה חושב שאתה קיים, תחשוב על זה שאתה לא קיים, אז אתה לא תהיה קיים. או לא תדע שאתה קיים. ובאופן יחסי, מה שאני בא להגיד, שיש לך אחר כך הרבה מאוד פריבילגיות. מה אתה רצית להגיד? אני יותר, לא יודע למה, אני יותר כאן לתפוס שזה מקום שאני לא יודע אפילו תגיד לי הבדל, אין הבדל. מה שלא תגיד לי אני לא יודע, לעומת מה שאתה מתאר שאין הבדל בין שניהם. אתה אומר שלך יותר קל לתפוס את זה כלא יודע מאשר לתפוס את זה כאין הבדל. כן. אז למה אני בכוונה מגדיר את זה כאין הבדל? אתה הבנת את השאלה שלה? הוא אומר, לכאורה, למה אני צריך להגדיר את כל הסיבוך הזה, להסביר, אין הבדל, אין הבדל, זה ככה וככה, תגיד, זה מצב שאתה לא יודע, כלום וזהו. כן. נכון? כי זה יותר קליל. נכון. כן, אבל השאלה שלו, השאלה שלו... אחר, אתה יודע, אתה אחד קדימה. הוא אומר, למה להגדיר את האין הבדל, את האולטימט, האין שכל, כאיזה סיבוך מסובך של הבדל, יש הבדל, אין הבדל, כל הסיפורים האלה. תגיד לי, תקשיב, אין הבדל, שאתה לא יודע כלום, אתה לא יודע, לא יודע, לא יודע, וזהו. למה צריך את כל ההסבר האור הזה? אני אסביר לך.
אני אסביר לך, לא, אני אסביר לך. אתה נגיד יותר. יש לי שאלה בזה גם כן, כאילו, שאני... לפני הבזה, קודם כל בואי איתך התשובה. ברור, זה בדיוק הסיבה שאני הולך למסלול ארוך, אני גם אסביר לך למה. כן. אסביר לך למה. אתה יודע מה יש מאחורי הקיר? לא. אתה לא יודע. אבל אתה יכול להישאר בדעתך מה יש מאחורי הקיר. נכון. אתה יכול לעלות על דעתך מה יש מאחורי הקיר. לכן, אם הייתי אומר לך, מדובר על מצב שאתה לא יודע כלום, הייתי אומר, אני לא יודע כלום. אבל כשאתה אומר את המילה לא יודע, אתה עדיין מדבר על חוויה של ידיעה חלקית. כי כשאתה לא יודע משהו, אתה לא יודע אותו בוודאות, אתה עדיין יודע אותו באופן יחסי. אתה לא יודע מה יש מאחורי הקיר באופן מוחלט, אבל אתה יודע באופן יחסי מה יש מאחורי הקיר. מה זה אומר באופן יחסי? אתה יכול לדמיין מה יש. מאחר שאתה יכול לדמיין מה יש, ואתה לא יודע בוודאות מה יש, אתה קורא לזה לא יודע. אבל לא יודע שלך, זה לא לא יודע בכלל. זה לא יודע באופן מוחלט, אתה יודע באופן יחסי. אבל אתה יכול לקפוץ מיד לשכל, בכל מילה שהוא אומר, אתה יכול לקפוץ לשכל הזה. הוא אומר, אני לא יודע. למה אמרתי אני לא יודע? אתה כבר שם. תמתין שנייה. אני מסביר לך משהו. בחוויה שלך, כשאתה אומר לא יודע, זה לא היעדר ידיעה מוחלט. כשאתה אומר לא יודע, זה לא יודע באופן יחסי. אבל למה בכל זאת... אני מדבר, אני בכוונה מסבך את הסיפור הזה של ה-N, ויש מה מסביר לך בזה וזה, כדי שאתה תבין שמדובר פה משהו שהוא לא הגיוני בכלל. שאפילו להגיד שאני לא יודע, זה קטן מדי. כי כשאתה לא יודע משהו מאחורי הקיר, זה לא אין שכל, אתה בסך הכל לא יודע. אתה יודע באופן יחסי מה יש, ואתה קורא לזה לא יודע. אני מדבר על מצב שאתה לא יודע כלום. כאילו זה משהו שהוא אי אפשר לחשוב עליו. כי נגיד שאתה חווה שאתה לא יודע משהו מאחורי הקיר. אתה עדיין יודע משהו. אתה כאילו יודע שיש קיר, יודע שיש מאחורי הקיר מקום ריק, אתה אומר אוקיי, אולי זה, אולי זה, אומר אני לא יודע. אבל לא יודע שלך, מה שקוראים לזה לא יודע, זה עדיין ידיעה חלקית. אני מדבר על לא יודע בחוויה של לא יודע כלום. אבל אני אגיד משהו. אבל איך שאני מבין את זה, כאילו איך שאני קולט את זה, הלא יודע כלום זה הרבה יותר פשוט, כאילו איך שמצטייר אצלי, מאשר לדעת דברים הפוכים. אפילו חוסר ידיעה מוחלט, זה הרבה יותר פשוט לי. מאשר, לא, להגיד שאתה רואה את זה. ולכן אני לא מסביר את זה, כי מה שפשוט... לא, אבל באמת אתה מדבר על חוסר ידיעה מוחלט, או אתה מדבר על חוסר ידיעה מוחלט ועם ידיעה, שזה משהו אחר. אני מדבר על חוסר ידיעה מוחלט, אלא מה, שאתה, אם אתה תנסה לדמיין חוסר ידיעה מוחלט, על ידי שתשווה את זה למצבים שאתה לא יודע, אתה לא בדיוק תגיע למוחלט. תגיד, אז מה זה מוחלט? מוחלט זה משהו שלא נכנס בשכל. זה כמו אני אגיד לך, האם אתה מסוגל לדעת איך נראה פיל שישנו ואיננו בו זמנית באותו מקום הזה? אתה מסוגל לדעת כזה דבר? תגיד לי, לא, אני לא יודע איך זה נראה, אבל הלא יודע הזה זה לא יודע אחר, זה לא יודע במובן של זה בלתי נתפס. זה לא לא יודע במובן של אני לא יודע מה יש מאחורי הקיר, זה לא יודע במובן של אני לא יודע וגם לא יכול לדעת. נכון. אז אני רוצה שתבין שמדובר על אי ידיעה כזאת, שזה לא אני לא יודע. לא, לא, אני לא יודע, כאילו במובן של אני לא יכול לתפוס את זה. אבל יש שם ב... אתה הבנת? כן. מה הבנת? הבנת אולי. נראה לי כאילו להבדיל את זה מלא... כל מיני סוגים שלא יודע, כל מיני סוגים שבעצם סוג שהם... הם ממדים של ידיעות, רק באופן יחסי אני חושב אותם כלא יודע. אז מה אני מנסה לחדד? שמה זה לא יודע? שזה משהו אחר, כאילו, לא הלא יודע שאני חושב עליו. מה יש בלא יודע? זה לא יודע, זה מובן של בלתי נתפס בכלל. בדיוק. זאת אומרת, גם מה שאני חושב שלא יודע, נגיד מה שאני מדמיין, זה גם זה לא זה. מה שאתה בעצם אומר? זה גם לא לא. אה? אבל למה אינטואיטיבית, אני לא יודע נתפס פשוט, מאשר, אתה אומר, לראות הפכים. שזה כאילו אפילו לא יכול, לא נכנס לי בכלל לדמיון. זה משהו אחר, זה משהו אחר. אני אומר, שאתה מדבר, המושג לא יודע, הוא קרוב לי מאשר המושג של אין הבדל בין שניהם, שאתה לא יודע מה זה. יפה, יפה, לך לשם. לא, גם אם אתה לא יודע מה זה, זה גם בעיה. תדע מה זה ותבין שאתה לא יכול לחשוב עליה. כי להגיד לא יודע מה זה, יש איזו מילה בסינית, אני לא יודע מה היא. לא, לא, אתה תבין, ואתה תבין שזה בלתי אפשרי להבין על זה. הבנו, אתה הבנת? מה הבנת אתה? הבנתי, כל. אבל אין סבר, הבנתי.
אז תגיד לי, אז בסוף כשלא מבדילי בין יש לאין, אז מה, מה קורה בסוף בעצם? מה שעכשיו רגיל. שאלה. אה? סימן שאלה. אבל אם אתה לא מבדיל בין יש לאין, איך אתה יכול, אתה יודע, לדבר עם אנשים? תשובה. אם אתה לא מבדיל בין יש לאין במובן הפשוט של אני לא מבדיל, אז אתה באמת לא יכול לדבר עם אנשים. אם אתה רק לא מבדיל, ואם אנחנו בשכל שלנו אומרים הוא לא מבדיל, אז איך הוא יכול לדבר? אנחנו מדברים על לא מבדיל, אני לפחות מדבר, אין הבדל במובן אחר, אין הבדל במובן של זה מחוץ לשכל, זה מחוץ לפה, זה מחוץ לשם. מה ההפך, איך אפשר להסביר, בוא ניתן לכם שאלת היגיון. כמו שאני מסביר שכל לא הגיוני בדימוי של אין הבדל בין יש לאין, אפשר להסביר את זה בעוד צורה. אפשר להגיד מבדיל בין אין לאין, או מבדיל בין יש ליש. למרות שמבדיל בין יש ליש זה דימוי חלש, כי אתה אומר כן, יש כיסא, יש תפוח, לא לא. בשכל שמעל השכל זה שכל שבו אתה מבדיל בין אין לאין. כן, אין חסר מאין אחר. בדיוק, כשתהיה מסוגל להבדיל בין אין לאין, אז תהיה מסוגל זה וזה. כאילו, לא להבדיל בין יש לאין, זה מטורף בדיוק כמו להבדיל בין אין לאין. אומר לך, תיקח כלום, תיקח עוד כלום, עכשיו תבדיל ביניהם. אתה יכול להבדיל ביניהם? כן. אה? כן, אתה מדבר על משהו שאין לו איפה. או אין שולחן, או אין כיסא. לא, תיקח את אותו כלום. תחזור לפני קיום העולם, תחשוב שאין עולם אין כלום. מה יש? כלום. אתה יכול למצוא שם שני דברים? לא. יפה, תחשוב שאתה מסוגל לקחת דבר אחד ולראות אותו כמו שניים. זה קשה בדיוק כמו לקחת שניים ולראות אותו כמו אחד. אבל זה מה שהוא עושה עכשיו. נכון, אמת, אמת. אבל הוא עושה את זה באופן בלתי מודע. אבל ברגע שהוא... כי אתה לא באמת מודע לזה שזה אחד, אתה אומר, לא, זה שתיים, זה שתיים. זה מה הוא אומר, באיזשהו מקום שאתה שואל על הדבר עצמו, זה מקפיץ לו, נניח שלך דבר שאתה בשכל הרגיל ואתה שואל עליו, ואיך אני עושה את זה? ואתה שם את האור של המודעות עליו, זה כבר מקפיץ אותך לסקל השני. השאלה היא, האם כמו שאתה מודע להבדל, אתה מודע לאין הבדל? אתה עכשיו מודע להבדל, נכון? יד יד. פה אתה לא מודע להבדל בין יד ליד, נכון? השאלה אם אתה יכול בו זמנית להיות מודע להבדל בין הידיים